שתי היריות שלא פגעו בנו, שמענו אותם מרחוק, הקצין פרץ, ואז מבחינתי זה התחקיר נורא ארוך. אוי, עכשיו יש לעשות תחקיר. אבל זה לא מחזיק אותך ביום יום. פעם בשנה, שנתיים, שלוש שקורה משהו, לא יותר, לא מחזיק אותך on edge. ואולי זה... הם בסדר? אתה רוצה לצלם? לא לצלם, לבדוק שהם בסדר. תעצור בצד. שמע, הוא היה מופרע. מי זה המפגר הזה? איך זה קרה? כי הוא היה חצוף. אני רק ראיתי אותם מתנגש בו. הוא פשוט קנה. רגע, שנייה, ילדים. הרבה עוצרים. מה, תשמע, אני לבוא איתך? יש כאן למה? לא. וואי. אל תעבור בכביש, בוא מהשום. נורא ואיום. הם בסדר שניהם, ראיתי אותם. לא, נפתח קריות. ראיתי. אתה יודע מה זה שנפתח לך כרגע? כן, כואב מאוד.